איך לא נראית פתיחות? מספר 2. אתמול פגשתי בחור שרוצה להפוך את הזרים המזומנים שלו משלילי לחיובי. הבחור נמצא בבור של 2,000 שקל בחודש, 2,000 שקל הוצאות יותר מההכנסות. הוא מעשן קופסה ביום של ווינסטון לייט וזה עולה לו 1,000 שקל. אמרתי לו, טוב, יאללה, מתחילים? בוא נתחיל מהסיגריות. לא, באמא שלך אחי, רק לא מהסיגריות, עזוב אותי מהסיגריות. אמרתי לו, לא, אחי, אין בעיה, אני לא אומר לך להפסיק לעשן ולא אומר לך כלום, אני בסך הכל אומר לך, הנה, יש לי פה קסם שהופך לך את ההוצאות על סיגריות מ-1,000 שקל בחודש ל-300 שקל בחודש. מה? איך זה קורה? תשמע, במקום לעשן ווינסטון לייט, תעבור לעשן טבק, זה בדיוק מה שזה יעלה לך. לא, אחי, באמא שלך, אל תיגע לי בסיגריות! הכל אני אעשה, רק אל תיגע לי בסיגריות. אחי, אני לא נוגע לך בסיגריות, תמשיך לעשן. לא, אני לא יכול, אני חייב לשם ווינסטון לייט. חייב ווינסטון לייט. בסדר. אז תשאר בבור של 2,000 שקל בחודש.